הישות הזאת, שיש שקוראים לו עץ, ועוד מצמצמים אותו לעת זית, הינה ישות מיוחדת. היכולת לשחרר את נקודת האמונה, המבט, המחשבה, הידיעה שלי על מה זה עץ ומה זה זית, פותח אותי לחוות ולחוש ולדעת ולתקשר את המרחב הבריאה הרחב יותר. העץ הזה, שאני נפגש איתו כמעט מדי יום, ויש אומרים שהוא בן 400 שנה, מגלה לי סודות. סודות במובן של פותח אותי לנקודת מבט ותחושה רחבה יותר מזו המוכרת לי בחיי היומיום. ובכלל, כל החיבור וההזדמנות שיש בשחרור ובהינמסות לתוך הטבע, זו הזדמנות מופלאה. אני יוצא כל בוקר למסעות כאלה, שבהם אני נפתח לציפורים, לעצים, לאדמה, לשמש, לשמיים, למים, וכל פעם ממקום חדש. למרות שאני לעץ הזה מגיע כבר כמה שנים, כל פעם אני מגלה איזה חוויה, איזה תחושה, איזה רגש, איזה ריח, איזה תובנה שפתאום נופלת לי מהעץ המופלא הזה. ואני מזמין כל אחד מכם שרוצה באמת לעשות את המסע האמיץ, להיות פתוח וסקרן ואמיץ, לשחרר את האישיות הנפרדת, לשחרר את המחשבות ולחוות את ההזדמנות המופלאה שיש כל רגע בחיים, בכל מקום, ובטח בטבע, להינמס לתוך האחדות, בענווה, בצניעות, באהבה.